איזה עוגה, אני מבין מאוד את באמצע עניינים שם. היי, בוא תדקה. אני גם שייכת, לא? יאללה, בואי. משלם. בואי תצלמי את העוגה פה מפה. לא רואים לי מנה. Mamma, är det 80 jul? פלאש. Mamma, är det 80 jul? רגע. Är det det? Nej, det är inte Leo. Det får inte plats. לסבא מזל טוב. Levantate y la vas a ver de arriba. איזה יופי. את יודעת מאיזה שנה זאת התמונה? מאיזה שנה? שנה. לא, 63. אבל יש לי פה דבר אחד. ההנאה אחד, אני שורף אותה פה. נו, אז יאללה, אבל תעשה אותה תהיה שמה. תלבינה, בואי. ביחד, סבתא, תעזרי לו. לא, אני רואה שם. 1, 2, 3. באמת צריך פה מאוורר. 80. 80 שרפנו. שתזכה לשנה. הבאה. נהיה קצת את התמונה, תבינה? זה לא תמונה, זה עוגה.